התחילה לדבר. הגיע עצמה לחרוף את הצמיגים. עם הרכבת השתגע. וראיתם קריש קורע את הכביש. אל תדאגו, זה סימן שהרובוטריקים בסביבה. הכוכב הזה נמצא תחת הגנתם של הרובוטריקים. החל מיום חמישי תתכוננו לפגוש את הדור הבא של הרובוטריקים. מהירים יותר, חזקים יותר, והרבה יותר מנומסים. אני מתנדבת, כדאי שתזמיני לך מונית. רובוטריקים, רובוטים במסווה. החל מיום חמישי בפוקס קידס.